ברוכים הבאים לפודקאסט קטעים בהיסטוריה. אני יובל מלכי. המלחמה הגדולה. חלק ה'. בקיץ 1914 מנה היישוב היהודי בארץ כ-85 אלף איש בלבד. הם היו בסך הכל כ-14% מכלל האוכלוסייה, בשטח שנודע מאז ימי הרומאים כפלסטינה. רוב האנשים נמנו עם היישוב הישן, התושבים הוותיקים של ארץ ישראל שגרו בערי הקודש ולמדו תורה ותלמוד. מי ששמע את הפודקאסט על מרד בר כוכבא, יודע שהרומאים שינו את שמה של ארץ ישראל הדרומית מיהודה לפלסטינה בתור עונש. רוב היהודים התגוררו בירושלים, חברון, צפת וטבריה, ששם בגדול התגוררו היהודים במשך תקופת הגלות הארוכה. לעומתם, 25 אלף אנשי היישוב החדש גרו בעיקר ביפו, בחיפה ובמושבות, פתח תקווה, ראשון לציון, זיכרון יעקב וראש פינה. במושבות גרו בדרך כלל כמה אלפים בודדים של אנשים, בראש פינה היו משהו כמו 700 אנשים, בראשון היו באזור ה-3,000, אלו המספרים. ערב המלחמה הגדולה כבר נקרו בארץ ישראל אותות חרדה וחוסר יציבות. באוגוסט 1914 הכריזו הטורקים על מצב חירום בכל רחבי האימפריה, וסגרו את מיצרי הדרדנלים והבוספורוס בפני אוניות זרות. אוניות לא יכלו יותר להגיע לרוסיה דרך הים השחור. גם אוניות סוחר של המדינות שהשתתפו במלחמה חדלו להגיע לנמלי הארץ. כלכלת היישוב היהודי שהייתה תלויה באירופה התעררה מאוד. כספי החלוקה, כספים שנתרמו מארצות הנחר למטרת תמיכה בתלמידי ישיבות ותושבים עניים, מנהג שהיה קיים כבר מאז זמן המשנה והתלמוד, הפסיקו להגיע. בבת אחת. הקשר בין המוסדות בארץ למוסדות שבאירופה ממש נותק, והדבר הזה גרם להתגברות והחרפת המשבר הכלכלי. הפגיעה הקשה ביותר הייתה במושבות והמטעים, שהקיום שלהם, כל הקיום שלהם היה תלוי בשווקים של אירופה. אם אף אחד לא קונה תוצרת חקלאית, איזה זכות קיום יש למושבות החדשות? נוצר מחסור במצרכים בסיסיים ובעבודה תוך זמן קצר. המחירים עלו והמצוקה הכספית, הכלכלית, הייתה גדולה מאוד. כמו כן, חל איסור על הוצאת מזון מן הארץ ונערך גיוס לצבא הטורקי. כתוצאה מכל אלה, משפחות רבות עזבו את הארץ בייאוש גדול. זכויות שהונקו לתושבים אירופאים באימפריה העות'מאנית, כגון פטור ממיסים, בוטלו. רבים חששו כי בלי ההגנה שניתנה להם קודם על ידי ארצות מוצאם, הם יופקרו לחסדי הטורקים. השלטונות הטורקים פרסמו צו לגירוש נתיני אויב מחוץ לגבולות המדינה. לתושבי הארץ שהיו נתינים של בריטניה וצרפת, ורובם הגדול נתינים של רוסיה, ניתנה הברירה לצאת מהארץ או להתעטמן. להתעטמן? מה זה להתעטמן? להתעטמן זה בעצם לוותר על האזרחות הקיימת שלך ולהפוך לאזרח של האימפריה העות'מאנית. בתחילה נטו הנתינים הזרים להתעטמן, אבל הם נתקלו בקשיים. כל מתעטמן היה חייב בתשלום מס, והיה גם חשש גדול מאוד כי הוא יגויס לצבא הטורקי. מחצית היישוב, כ-50 אלף איש, היו נתינים של רוסיה. מכיוון שהממשלה הודיעה שמי שלא יקבל לעצמו אזרחות עות'מאנית ייאלץ לעזוב, ברחו יהודים רבים מהארץ, בעיקר למצרים הסמוכה, שנשלטה על ידי כוחות בריטים. Take me over the sea where the alley
עם פרוץ המלחמה נקראו הצעירים העבריים לשרת בצבא האוטומני. בהתחלה התגלתה ביישוב מגמת התגייסות מתוך רצון לגלות נאמנות לאימפריה וגם לרכוש ניסיון צבאי שיעזור להם במלחמה יותר מאוחר נגד הערבים ונגד הפורעים הערבים שהיו כבר אז. כאשר אמירו הטורקים את הגיוס לצבא בתשלום כופר, בחרו בו רבים. הטורקים גם דחו את ההצעה להקים מיליציה יהודית, מה שהבריטים יקבלו יותר מאוחר. בסך הכל שירתו משהו כמו 20 אלף יהודים בצבא העות'מאני. מתוכם כ-1,000 יהרגו במהלך שירותם. בנובמבר 1914 דרשו העות'מאנים מהיהודים שימסרו את כל הנשק שהיה במושבות לשלטון העות'מאני. היהודים סירבו בתחילה לתת את הנשק מפני שהוא היה מיועד להגנה עצמית מפני פורעים ערבים. אבל לבסוף נכנעו בשל איומים. החרמת הנשק עוררה חששות כבדים ביישוב. אלכסנדר ארונסון כתב כך: ידענו כי הצו לפירוק הנשק מבשר רע. אמצעים דומים ננקטו לפני הטבח בארמנים, וחששנו כי גורל מעין זה מועידים הם גם לעמנו. משום כך, סירבנו ראשי המושבה בזיכרון יעקב למסור את נשקנו. ארונסון נלקח עם זקני המושבה לבית כלא, שם החברים עונו, אבל עדיין סירבו להסגיר את מקום הנשק. בסופו של דבר הטורקים הודיעו שיקחו כמה נערות מהמושבה ויביאו אותם אל הקצינים הטורקים, זה כבר היה יותר מדי, ואנשי היישוב נכנעו ומסרו את הנשק לידי הטורקים. בחסות המלחמה החלו המנהיגים הטורקים לפגוע במיעוטים לא מוסלמים בתחום האימפריה העות'מאנית. הם עשו זאת בדרכים שונות, השמדה, הרעבה, טבח והגליה. הם טבחו בארמנים והרעיבו מיעוטים שונים לאורך חופו המזרחי של הים התיכון, בלבנון בעיקר. הטורקים ארגנו שיירות של מאות אלפי אנשים לפאתי טורקיה ולמדבר הסורי. בשיירות היו צעירים, נשים, ילדים וזקנים, מפני שרוב הגברים הארמנים כבר גויסו לצבא הטורקי. השיירות לוו על ידי יחידות של הצבא הטורקי, ובדרך השיירות האלה בצורה מאוד מפתיעה הותקפו, וככה נרצחו אלפים מדי יום. החיילים הטורקים כמובן שלא עשו שום דבר. המסעות ערכו שבועות רבים, והם ברובם היו בתוך מדבר, לאורך מדבר, ובמהלכה מתו רבים מתשישות ומרעב. חלק מהמסעות האלה היו מאוד ארוכים וערכו כמעט חודשיים. מסע ספציפי אחד החל עם 170 אלף איש, ובסופו נותרו רק כ-180 אנשים. הארמנים ששרדו את צעדות הגירוש רוכזו במחנות פתוחים, שם מתו רבים מרעב ומקור. אחרים ששרדו גם את המסעות וגם את המחנות, הועמסו על סירות והוטבעו בים. עדויות ממקור ראשון לסיפורי הזוועות הללו ניתן למצוא גם מהקונסול האמריקאי והקונסול האיטלקי לאימפריה העות'מאנית באותו זמן. אחרים הוצאו להורג בשריפה. איתן בלקינד, ששירת בצבא הטורקי ולימים היה איש אצל, סיפר שהיה עד ראייה לשריפתם של 5,000 ארמנים. הערכה הרווחת היא כי בין 1,000,000 ל-1.5 מיליון ארמנים נספו באירועים האלה בתוך זמן יחסית קצר. השמדת העם בארמניה נודעה בכל רחבי האימפריה העות'מאנית, וגם בקרב יהודי ארץ ישראל התהלכו שמועות מפחידות על תוכניות הטורקים ביחס ליישוב היהודי. בדצמבר 1914 גורשו מיפו באורח פתאומי יותר מ-500 יהודים נתיני רוסיה. ניתנה להם שהות של כמה שעות בלבד כדי לאסוף את מטלטליהם ולהסתלק. לאחר מכן הם הועלו על אוניות מסע ונשלחו לרוסיה. העות'מאנים גם מדי פעם היו נכנסים לתל אביב, עושים בדיקות של תעודות, ואלה שלא היו נתינים היו פשוט לוקחים אותם, מעלים הספינות ושולחים אותם למצרים. נשים, ילדים, גברים, פתאום היית מקבל מכתב שאבא שלך הוגלה למצרים כי לא היה לו את הדרכון הנכון. הבעיה של היישוב היהודי יכולה להיות מסוכמת בעצם בעמדה של ההסתדרות הציונית שהוקמה על ידי הרצל. הרי אנחנו יודעים שיהודים שירתו בכל צבאות המלחמה, בכל אירופה, בבריטניה, בצרפת, בגרמניה, באוסטריה, הונגריה. הרוב הגדול של המנהיגים הציונים צידד כמובן בהזדהות עם גרמניה, מפני שהיא תוכל לשחרר את יהודי רוסיה מעול הצער הנורא. במקרה שכזה גם טורקיה תנהג ביהודים טוב יותר.
היהודים שגרו בבריטניה, היו, חלק מהם היו יהודים חדשים שגם היו להם קרובי משפחה ברוסיה, או שהם עצמם באו מרוסיה, והם גם רצו שהצאר הרוסי ייפול. ובבריטניה כמובן שלא אהבו את זה, והתחיל גל של אנטישמיות גם שם כנגד יהודים. וכמובן גם בגרמניה היו שמועות על יהודים שתוקעים סכין בגב האומה. כל הדברים האלה קרו כי היהודים היו חייבים לשמור על ניטרליות ולא להביע הזדהות נחרצת עם צד זה או צד אחר. בשל השיקולים האלה הוחלט לבסוף בכל המוסדות בארץ ישראל, המוסדות היהודים, לשמור על ניטרליות. העמדה הזו דרשה למעשה להעביר את המשרדים הראשיים של ההסתדרות מברלין. אבל המעשה הזה יכול היה להתאפס בידי גרמניה כבגידה. אז לבסוף המשרדים הללו נותרו בברלין, אך הוקמו גם משרדים בדנמרק הניטרלית. בין סקילה וחריבדיס. חיים ויצמן וזאב ז'בוטינסקי צידדו באקטיביזם פוליטי, בעשייה, ולא בניטרליות. הם העריכו כי האימפריה העות'מאנית מתפוררת ובריטניה תכבוש את ארץ ישראל. ולכן הם השקיעו מאמצים בניסיונות למצוא דרכים לשיתוף פעולה עימה, על ידי עזרה לבריטים במלחמה. בסוף דצמבר 1914 סגרו הטורקים את כל העיתונים שיצאו לאור בעברית. פרט לעיתון חירות. בינואר 1915 אחמד ג'מאל פאשה, מי שהיה מושל סוריה וארץ ישראל וגם כמו שאמרנו שר הצי, החליט לגרש 32 ממנהיגי הישוב. גם הוא, כמו האירופאים, לא שמח על היהודים. בלחץ של ארצות הברית וגרמניה בוטלה הגזרה, אולם ג'מאל פאשה החליט שוב על גירוש בשומו על הגדודים העבריים שהצטרפו לכוחות הבריטים, בעצם גדודים של חיילים יהודים שגורשו למצרים והחליטו להתנדב לצבא הבריטי. אני מבטיח פודקאסט שלם על הנושא הזה. על היישוב היהודי הוטל מס מלחמה שמשמעותו היה החרמת רכוש, בעיקר חקלאי, סוסים, פרדות, עגלות, ציוד חקלאי, מצרכי מזון, עצי האקליפטוס שצמחו בסמוך למושבות וסימלו את התחדשות הארץ, וגם יערות וחורשות אחרות, נחרטו לצורך הסקה לקטרי הרכבות. גדרות תיל, צינורות מים, מנועי משבות ועוד, הוצאו מן הפרדסים והוחרמו. זו הייתה ממש מכת מוות ליישוב היהודי החדש בארץ ישראל. מכת המוות ליישוב היהודי הביאה לתוצאות קשות. בעיתון הצפירה בתחילת המלחמה, לפני שכל העיתונים נסגרו, נכתב כך. הרעב פרץ בארץ. זוהי המילה הנוראה המגדירה את המצב. הכל נחרב ונהרס. נפלו בתי ספר, רעבים ללחם מאות מורים, נשארו ללא עבודה אלפי פועלים שבעלי האחוזות שהם עובדים בהן הם בחוץ לארץ. נשארו בלי אמצעי כסף נתיני רוסיה, שמרכולתם ומסעם ומתנם הם ברוסיה. נשארו בלי אמצעים ובלי עזרה תלמידי בית ספר מארצות אחרות שאינם יכולים לקבל כסף מהוריהם. נוטים לנפול כל המסעדות החקלאים של הקופה הלאומית וכל הפועלים המתפרנסים מהם. נמצאים במצב קשה המוסדות של הוועד באודסה. נתערערו כמה מושבות של חברות ושל אנשים פרטיים שרב עמל הושקע בהן. והרבה כסף. ואין אפשרות להמשיך בהן את העבודה. כל עמל הקולוניסטים תושבי המושבות במשך השנה עלו בתוהו. כי פרי האדמה וגידולי הקרקע מתגוללים באין דורש. באין יצוא מחופי ארץ ישראל.
ונוסף לזה, משפחות רבות נשארו בלי מפרנסים. הרעב פרץ בארץ ואין עזרה. הרעב פרץ ברגע אשר בו פורס הרעב את כנפיו גם על היהודים יושבי ארצות אחרות. כשל עוזר ונפל גם עזור. אין ממי לדרוש ואין ממי לבקש. עד סוף המלחמה יעזבו או יוגלו כ-40% מתושבי ארץ ישראל היהודים. היישוב היהודי, שכבר מנה כ-85,000 איש, ימנה בסוף המלחמה בסך הכל 55,000 איש. כמו כמות התושבים בגבעתיים של היום. עד כאן עוד פרק בפודקאסט קטעים בהיסטוריה, המלחמה הגדולה. נשוב וניפגש בפרק הבא, שבו נספר על מלחמת השוחות הנורא, האכזרית, המטורפת. להתראות. Bummed last night and bummed the night before. Gonna be bummed tonight if we never get bummed anymore. When we're bummed, we're scared as we can be. God stop the bombing men from higher Germany. They're over us, they're over us. One shell hole for just the four of us. Thank you lucky stars, there are no more of us. 'Cause one of us could fill it all alone. Gas last night, and gas the night before. Gonna get gas tonight, if we never get gas anymore. When we're gassed, we're sick as we can be. 'Cause phosgene and mustard gas is much too much for me. They're warning us, they're warning us. One respirator for the four of us. Thank you lucky stars that three of us can run, so one of us can use it all alone.